חלמתם להיות מהנדסים? חלמתם להיות מהנדסות? אלה שהופכים רעיון גדול למציאות, מובילים את התהליכים המרכזיים בתעשיית המחר, מטביעים את חותמם, ובעיקר, משפיעים. ועכשיו, תתחילו להנדס את דרככם לשם. הצטרפו, SCE, המכללה האקדמית להנדסה, לחוויית לימודים מאתגרת, עם טובי המרצים, סביבת לימודים איכותית, מעבדות וכיתות משוכללות. נשמע קשה? אגודת הסטודנטים כבר תדאג שתתבררו במסיבות ופעילויות לחגים, ובמרכז לפיתוח קריירה יעזרו לכם להיערך להשתלבות בשוק העבודה ולהתחיל בקריירה חדשה ומעניינת. SCE, מהנדסים לעולם טוב יותר.